דבר איתה, מה עושה פה? לא, יש לי שבר על פה. יש? קבר, קבר פה, שם פה. רגע, שנייה, מה יש לך שם? אין, אין מישהו. בוא תפתח לי, בוא. בוא, פתח לי את המקום. מה המקום שלך? פתח. כן, בוא נשמע. פתח. אין לי מפתח. פתח, מה אין לך מפתח? אין לך מפתח לסגור את זה, אין לך מפתח זה? פתח. בוא, תנס. אורן! מי בא לבית? יש שם אגב? כן. זה לא מכל פה, מפה, מבחוץ. לא, תיכנס. תיכנס, הכל. אני יודע. רחובות 301 ג'